בית זה בית, ג' זה גמל גדול. מהי ד' זוהי דלת שפותחת את הכל. א' ב' ג' ד' ה' הדס ובב הוברת שפרחו. הדואר והיום, באוטו האדום. אנחנו פה בדואר. הנה דואר. שלום, אנחנו קיבלנו שני דבר. אחד מהיר ואחד רגיל. שלום. שלום. אני רוצה לשלוח. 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 האלה קרוב. לאנגליה. לאנגליה. בבקשה. כן. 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 או כן. כמה יש לך? שש. פרופים. לשלוח זה באנגליה. לאנגליה. כמה זה עולה? כמה זה עולה? זה עולה 4 שקלים ו-20 אגורות. אוקיי. אנחנו יכולים לקנות את הבול. לקנות את הבול, כן. להדליק אותו, ואחר כך לשלוח. אנחנו צריכים בול לישראל. בול אחד לישראל. אנחנו רוצים לקנות חמש לאירופה. וואו. רזולט. הדואר והיום, באוטו האדום, אלי נתן מכתב קטן, מכתב עם בול. אולי הוא מאבי, אולי מתל אביב, אולי האח כתב לי כף מן הטיול. ממהר ותזמין החצר לכל מקום יבוא יום יום שלום שלום הדואר ממהר ותזמין החצר שלום שלום